רבותיי, רבותיי היקרים, מידת הכרת הטובה היא נושא מרכזי ביהדות, כפי שאתם יודעים, אני חושב שכל אחד יודע ולא צריך להרחיב את זה, אבל שכל אחד שהוא קם בבוקר אומר מודה אני. השאלה היא מה המשמעות של המודה אני הזה, מה רוצים לומר, וזה שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא. זה כנראה קשור לאיזו שאלה גדולה שמתעסקים בה גדולי עולם, גם בישראל, גם באומות העולם, וזה מה היכולת, מה הלגיטימיות שלי לומר את המילה אני. כשאני אומר אני קצת מתבייש, אולי אני לא ראוי להיות אני וכדומה, יש ביטול האני, הכנעת האני. בבודהיזם אומרים שהדעת האמיתית, האדם מתי מגיע לידיעה, כשהוא מבין שהאני הוא אשליה. ואילו בבוקר אנחנו אומרים מודה אני. שם את עצמי פעם המילה השנייה, אחרי מודה, אני כבר אומר את המילה אני. זה כנראה בא לענות על השאלה, מיניים לי שיש לי אני בכלל. השאלה הזאת נשאלה על ידי צרפתי אחד גוי, בשם רנה דקארט, פילוסוף. והוא שאל שלוש שאלות, אולי אני לא קיים, שתיים, אולי אין אלוהים, שלוש, אולי אין עולם. והוא צריך להוכיח את שלושת הדברים האלה. הוא אמר, אני קיים, איך אני יודע שאני קיים? בגלל שאני שואל שאלות. אני חושב, משמע אני קיים. מתוך זה שהוא הגיע למסקנה הוודאית שהוא קיים, אז הוא הגיע גם למסקנה על אלוהים והעולם, אבל זה לא הנושא של האדם. וכאשר הוא אמר, אני חושב, משמע אני קיים, האמת היא שהמשפט הזה יש בו כשל לוגי שאין כמוהו. איך אתה יודע? כמו כשאתה אומר, אני חושב. אז אתה אומר, אני חושב, כי אתה רוצה להוכיח שאתה קיים, אבל עד לא הגיעת למסקנה שמותר לך להגיד את המילה אני. אולי אי אפשר להגיד את המילה אני. אז איך אתה אומר, אני חושב, משמע אני קיים. זה לא כך מובן. ובאמת, כל זה נובע מן הגאווה הפילוסופית. הגאווה הפילוסופית סבורה שהקיום של המחשבה כל כך ברור, שלא יעלה על הדעת שאני לא קיים. אבל האמת היא שהיה גוי קצת יותר מאוחר, גם הוא צרפתי, בן דורנו, שהגיע למסקנה שהאני של האדם, קראו לו סרטר, הוא אמר שהאני של האדם, זה לא כל כך ברור שזה קיים באמת. הוא אפילו אמר דבר מעניין, שהאחר זה הגיהינם. זאת אומרת, שכאשר אני עומד במיליארדי בני אדם, יש אני ועוד מישהו ועוד מישהו ועוד מישהו, אז אני מרגיש שלעומת כל אותם האנשים, אני בטל, אני כלום, אני אבל בריק, אני אפס. ולכן יש שאלה גדולה אם אני באמת יכול להגיד שאני קיים. והתשובה של הרב קוק בספר עולת ראייה, בפירושו לתפילה של מודה אני, היא שמודה משמע אני קיים. כלומר, מי שמודה, מקבל תקנים. מדוע? כי כאשר אני עומד מול כל הבריאה, אני מרגיש כזה קטן. אבל כשאני עומד מול הקדוש ברוך הוא, הרי הקדוש ברוך הוא זה מי שרצה שיהיה קיים. כיוון שהוא רצה בקיומי, ממילא האני שלי לגיטימי. מודה משמע אני. יש... אולי נקרא לכם כמה שורות במה שכותב על תפילת מודה אני, זה בתחילת עולת ראייה חלק א', בעמוד א' כמובן. אומר הרב, האדם מוצא את עצמו בעצמו על ידי אור החיים האלוהיים המופיעים בקרבו, הממלאים אותו ברוח הטוב של רגש התודה, של הכרת הטובה האלוהית והפתעתה. כי במה נחשב האדם בחלישות כוחו, באפסיותו וזעירותו, נגד כל היקום הגדול והעצום? וכוחות הבריאה האדירים והנפלאים המותרים אותו. מרוב שיממון, לעומתם, כשאני רואה את האוקיינוס, כשאני רואה את הכוכבים, אני מרגיש חסר משמעות. מרוב שיממון, לעומתם, עובד האדם את תוכן האני שלו. אמנם, בהעיר עליו אותו האור של הכרת הטובה האלוהית, וכל הסעיפים הקדושים כבירי עוז הקודש שהיא מהירה בקרבו, אז בא האדם להכיר את גדולת ערכו, את עניותו, כלומר, את זה שיש לו עני. והיעדר ביטולו בכללות ההוויה, הוא מוצא את עצמו מאושר לומר בפה מלא, אני. מסקנה, הכרת הטובה היא בעצמה גם זו שמקנה לי את האני שלי. אז מודה, מסקנה, אני. כן? עכשיו, זאת הנקודה הראשונה שרציתי להעלות. הנקודה השנייה. ידוע שכאשר אברהם אבינו רצה ללמד את בני האדם שיש אלוהים, ככה מובא במדרש. הוא היה מזמין אותם לאכול, ובסוף האוכל היה אומר, תגידו תודה למי שנתן לכם את המזון.
ואז הם רצו להגיד תודה לאברהם, ואברהם היה אומר לא, לא לי, אלא למי שברא אותך. תגיד תודה, וככה אברהם היה מפרסם את מציאות השם בעולם. נשאלת השאלה, למה אברהם לא עבד לפי המדרש? הוא לא עבד כתב פילוסופיה. כן, יכול היה להביא הוכחות פילוסופיות, ספקולטיביות, מהבריאה, לא יודע מה, כל מיני ראיות לקיום האלוהים, במקום זה הוא נותן להם לאכול. הדבר הזה הוא תמוה מאוד. וכי אברהם יש לו מניפולציה, הוא בא להגיד, תשמעו, אכלתם טוב, תגידו תודה. זה לא כך. הרב יהודה אשכנזי, מורי ורבי, היה רגיל לומר שכאשר אדם אוכל, הוא נמצא בסיטואציה קיומית, במצב קיומי, שבו הוא מוכרח להכיר בזה שאת החיים שלו הוא מקבל מבחוץ. מי שמכיר שהחיים שלו באים מבחוץ, הוא בעמדה נפשית של נברא. מי שיש לו, מי שמכיר שהוא נברא, אז יש לו בורא. זאת אומרת, מי שלא אוכל, לפי זה, הוא עלול לחשוב שהוא אלוהים. זאת אומרת, לא לאכול, יש לפעמים מיסטיקה כזאת, שעדיף לא לאכול וכדומה, אז בעצם מגיעים לידי כפירה, או לידי עבודה זרה. דווקא אם אתה מסוגל לאכול, להתאבל, אז אתה יכול גם לדעת שיש מי שנותן לך את החיים, ומתוך כך אתה מכיר בזה שאתה נברא. אז כך שהכרת הטובה, מלבד זה שהיא מבססת את האני, היא מבססת את קיום האלוהים. אז יש פה שני דברים, כן? א', אתה צריך להוכיח את האני שלך, ב', להוכיח את הקיום. מה שדקארט כל כך רצה לדעת שהעולם קיים, ושהוא קיים, הנה, שאלוהים קיים, ושהוא קיים, זה אנחנו מגיעים על ידי הכרת הטובה. מתוך כך אני רוצה להגיע לנקודה שלישית. איך אני יודע שהעולם קיים? זו השאלה השלישית של דקארט. כן? דקארט אמר, אם יש אלוהים, אז הוא לא ירמה אותי. אם הוא נתן לי להרגיש שיש עולם, סימן שהעולם קיים. כן? זה מין טיעון קצת חלש. התשובה לפי היהדות היא אחרת לגמרי. על ידי הברכה שאתה מברך, על ידי זה העולם קיים. הכיצד? התלמוד אומר שלא כתוב מפורש בתורה שצריך לברך ברכה ראשונה על המזון. לא כתוב. לא יודעים איפה צריך לברך ברכה ראשונה. אבל התלמוד אומר שזו סברה. כן. זו סברה, ולכן צריך לברך. אם אפשר, בבקשה, להפסיק את הדיבורים שם ביציר. זה מאוד יעזור לי להעביר את השיעור. הרי לכאורה כשאדם אומר איזושהי ברכה לאוכל, ויש כאן לפעמים סרטים, בסרטים רואים כל מיני נוצרים מלאי רגש, לפני שהם אוכלים, הם שמים את הידיים ככה, והם רואים כל מיני הוקוס פוקוס, ומה המטרה של הדבר הזה? אז אם נשאל את הנוצרים, הוא אומר, אני בא לקדם התלמוד שיש שני פסוקים סותרים אחד את השני, האחד אומר, לשם הארץ ומלואה. כלומר, כל מה שיש בעולם זה של הקדוש ברוך הוא. מצד שני כתוב, הארץ נתן לבני אדם. אז איך אפשר להגיד, או שזה כשל הקדוש ברוך הוא, שהוא נתן לבני אדם. אומר התלמוד, לפני ברכה לשם הארץ ומלואה, אחרי ברכה, הארץ נתן לבני אדם. זאת אומרת, על ידי הברכה אני מפקיע, כביכול, את המזון מרשותו של הקדוש ברוך הוא, ואני מעביר את זה לתחום שלי. זאת אומרת שעל ידי הברכה, ומה היא אומר בתורן של הברכה? ההכרת הטובה, כלומר אני מכיר שזה הקדוש ברוך הוא שנתן לי את זה, בורא פרי האדמה, בורא פרי העץ, אני מכיר בזה שזה מאת השם. ההכרה הזאת הופכת את העולם מקדוש לעולם של חולין, זה העולם שלי. במילים אחרות, הכרת הטובה גם מבססת את קיום העולם. זאת אומרת שיש לנו שלושה דברים שדקארט חיפש. הוכחת קיומי, הוכחת מציאות השם והוכחת קיום העולם, שלושתם אנחנו מציגים אותם על ידי הברכה. כלומר, הכרת הטובה שבה ברכה. זה לגבי עד כאן שלושת הנקודות הראשונות שרציתי לשתף אתכם. נתקדם עוד קצת. יש בתלמוד סיפור על חזקיהו מלך יהודה. הסיפור על חזקיהו מלך יהודה מופיע גם בתנ"ך, שחזקיהו מלך יהודה מרד במלך אשור, שהוא היה חלק מן האימפריה שלו. מלך אשור סנחריב הגיע עד שער ירושלים, בסוף נעשה נס, וחזקיהו ניצל וחזרה ממלכת יהודה לעצמאות. התלמוד אומר שרצה הקדוש ברוך הוא לעשות את סנחריב גוג ומגוג, ואת חזקיהו משיח. אבל דבר אחד הוא
מנע את זה, זה שחזקיהו לא אמר שירה. כלומר, כשהוא קיבל את העצמאות שלו, הוא צריך להגיד הלל, לא רצה לומר את ההלל, בגלל שלא אמר הלל ביום העצמאות שלו, לכן לא נהיה משיח. נשאלת השאלה, רק בגלל זה, בגלל שהוא לא אמר הלל, הוא לא רצה להכיר בטובה, אז זהו נגמר. אלא צריך כנראה להבין שזה דבר מאוד מאוד עמוק, הנושא של הכרת הטובה, לכן אנחנו צריכים גם להכיר טובה לעמוס בן נאה שעשה את הכנס הזה. שהכרת הטובה, זה בא לומר, זה בעצם התיקון של חטא אדם הראשון. מדוע? הרי מה היה החטא של אדם הראשון? החטא הראשון, כל אחד יודע, מה היה החטא השני? החטא השני זה כשהוא אמר, האישה אשר נתתה עם הדין, נתן לי מן העץ ואוכל, אומר רש"י, כאן כפר בטובה. כלומר, הקדוש ברוך הוא נתן לו, במקום להודות, הוא כופר בטובה. עכשיו, איזה חטא יותר חמור אצל האדם? החטא הראשון שאדם חוטא, או החטא השני שאדם חוטא? לפי חז"ל, החטא הראשון פחות חמור מחטא שני. כי בחטא ראשון יש תמיד קצת שוגג. חטא שני, האדם הרבה יותר מזין. כלומר, צריך לשים לב למצבו. ולכן יוצא שעיקר החטא של אדם הראשון זה חסרון הכרת הטובה. ולכן, כאשר האדם הראשון איננו רוצה להכיר בטובה, מזה משתלשלות אחר כך כל הצרות שבעולם. כלומר, זה, וזה לכן, כל הצרות שבעולם, מי בא לפתור אותן? המשיח. ולכן, מי שצריך להיות משיח ולא רוצה להכיר בטובה, אז הוא מקלקל את הכל רטרואקטיבית. עכשיו, תגידו לי, בסדר, אנחנו מבינים, אבל למה זה דווקא בנושא של הכרת הטובה שאדם הראשון נבחן? למה לא ב... אני יודע, כל מצווה אחרת? התשובה היא שהקדוש ברוך הוא יכול לעשות במקומי כל דבר. למשל, אם אני רוצה להיות שבע, אם אני רוצה להיות שבע, אני אוכל חתיכת לחם, אני שבע. אבל אם הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא יכול לעשות אותי שבע בלי זה. אם אני רוצה, אני יודע, לבנות בית, אני צריך להביא אבנים וכדומה. אבל אם הקדוש ברוך הוא רוצה, יכול לסדר לי בית, גם בלי שאני אבנה אותו, וכדומה. אבל יש רק דבר אחד בלבד, שאני לא יכול לעשות במקום, שהקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות במקומי. זה להגיד תודה. הוא לא יכול להגיד תודה לעצמו במקומי. יוצא לפי זה, שהכרת התודה, זה בעצם האפשרות להיות באמת נברא. כלומר, ריבונו של העולם רצה לתת לך קיום, ואת הקיום הזה הוא נתן לך במתנה, ומתי הקיום שלך בא לידי ביטוי? כשאתה עושה את הדבר שרק אתה יכול לעשות, ולא הקדוש ברוך הוא יכול לעשות. כי המטרה של הבריאה היא שיהיה מישהו זולת הבורא, מלבד הקדוש ברוך הוא, ולכן הכרת אמירת התודה היא בעצם זו שנותנת קיום. כאן צריכה להישאל שאלה חדשה, והיא, מדוע חזקיהו לא רצה לומר הלל? הרי ברור שהוא לא אדם רע. חזקיהו מלך יהודה היה אדם דתי מאוד, ולא בכדי הוא התנהג כפי שהתנהג. מוכרחים אנחנו לומר שהיו לו סברות עמוקות לחזקיהו מלך יהודה, ואני רוצה להביא מתוך המקורות שלוש סברות אפשריות מדוע לא להכיר בטובה. סיבה דתית, סיבה לאומית וסיבה שמאלנית. נתחיל בסיבה הדתית. חזקיהו מלך יהודה, לפני שקרה לו הנס, בעצם היה משועבד למלך אשור. אחרי שקרה הנס, קיבל עצמאות מדינית, פוליטית. אומרים לו, תגיד הלל. הוא אומר, הלל? אבל הלל זה מעשה דתי, ופוליטיקה זה חול. אני לא רואה ערך דתי בעצמאות מדינית. מה שמעניין אותי זה שיהיו בתי מדרש, בתי כנסת, מקוואות וכדומה, אבל בית המקדש אפילו. אבל בשביל פוליטיקה להגיד עליהם, לא רוצה. כלומר, יש לו מניע דתי. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה היא לומר שחזקיהו מלך יהודה לא רצה לומר הלל מסיבות שמאלניות. נתחיל עם השמאלנים. בגלל שכדי להינצל, כאשר יצא מלאך, מלאך השם במחנה אשור ועיקר, כלומר שהייתה מגיפה שם, ומתו 185,000 חיילים של האויב. יש להניח שחזקיהו מלך יהודה ראה את הגופות, והוא ראה שזה, החיילים האלה, הם אנשים שנפגעו בצלם אלוהים, גם אם הם האויבים שלו.
ואז הוא אמר לעצמו, איך אפשר לומר שירה? כשמעשי ידיו של הקדוש ברוך הוא הולכים לאיבוד. כמו שמובא בגמרא, שהקדוש ברוך הוא אמר למלאכים, בזמן קריאת ים סוף, שלא לומר שירה, כי מעשי ידיי טועים בים ואתם אומרים שירה. יש רק הבדל אחד, הקדוש ברוך הוא אמר את זה למלאכים, לא אמר את זה לעם ישראל. עם ישראל מחויב לומר שירה. כן, זה שירת הים, שאנחנו אומרים על זה שטובעו בים סוף. אבל המלאכים לא צריכים לומר. יכול להיות שחזקיהו מלך יהודה הרגיש את השמאלנות של מעלה, כביכול. את אותו צער שיש בעליונים על מות כל כך הרבה בני אדם, ולכן הוא לא יכול לומר את ההלל. אם כן, יש לו סיבה שמאלנית לא לומר את ההלל. סיבה שלישית, סיבה לאומית. אומר חזקיהו מלך יהודה, נכון, הממלכה ניצלה, ירושלים ניצלה, אבל מלך אשור הגלה הרבה מאוד יהודים, במיוחד בצפון. הוא אומר, בשנה שבה יהודים עוד הוצאו מבתיהם, איך אני יכול להגיד עליהם? כלומר, הצרות שהוא ראה על העם היהודי, הן מונעות ממנו להודות בטובה שמגיע לעם היהודי. זאת אומרת, יש לו גם בעיה של סיבות לאומיות ולומר את העליהם. מה הדבר הזה מלמד אותנו? שלא משנה אם הסיבה שלך היא סיבה דתית, או סיבה לאומית, או סיבה שמאלנית. תמיד אתה תמצא סיבה לא להודות. והמבחן של האדם, במיוחד אם הוא רוצה להיות משיח, זאת אומרת, הוא רוצה לטפל בגאולתם של ישראל, בגאולת העולם כולו, המבחן זה המסוגלות שלך לומר את המילה הפשוטה, אבל לא מקבל, המילה תודה. אז אני רוצה לסכם בקצרה את מה שאמרתי עד עכשיו. אמרתי שהתודה נותנת לנו קיום לעני, קיום לאלוהים, קיום לעולם. שזה תיקון חטא אדם הראשון, שהחטא השני של אדם הראשון היה חסרון הכרת התודה, שהתודה היא הדבר היחיד שאני יכול לעשות במקום הקדוש ברוך הוא, ושחזקיהו מלך יהודה נכון על הדבר הזה, בגלל שהוא לא רצה מסיבות משלו לומר את התודה, לכן לא יכול היה לתקן. רציתי להזכיר גם שהברכה הראשונה שאנחנו אומרים מאפשרת לחלל את המאכל, ולהביא אותנו, להביא את המאכל אלינו. אחר כך ברכת המזון באה להעלות בחזרה את המאכל למדרגת קדושת הנשמה. אז אני רוצה גם באותה הזדמנות להגיד תודה גם לכם, מלבד בריבוש העולם, וגם תודה לעמוס בן האש שארגן את הכנס הזה. שבת שלום.